חמישה מספרים על מבצע עמוד ענן. 1. 25,000 עסקים בדרום מפסידים כ-100 מיליון שקלים ביום. 2. הנזק למפעלי התעשייה בדרום מתחילת הלחימה נאמד ב-77 מיליון שקלים. 3. כל מפעל בדרום מקבל מהממשלה 5,000 שקלים פיצוי על כל עובד שהחסיר יום עבודה. בקמיונאות זה לא תקף. 4. ברשתות השיווק בדרום ישנה ירידה של עד 40% במחירות. 5. כמה מפסידות רשתות הקפה הסגירת סניפים? זה יכול להגיע גם ל-20,000 שקלים ביום. נמצא איתנו אופר שכטר, מנכ"ל פרומול, חברה שמנהלת קניונים בכל הארץ. אופר, הגעת לפה אחרי מסע בין אזעקות. מה שלומך? בסדר, לא תענוג גדול לחיות בדרום עם כל כך הרבה אזעקות. פתאום מבינים את זה כששוכבים על הרצפה 3 פעמים הבוקר ועוד פעמיים ריצה לממד. אנשים חיים ככה 12 שנה. קניונים פתוחים? כולם? היום המצב הרבה יותר טוב. בימים הראשונים היו חנויות שהיו סגורות לגמרי. למעשה, חוץ מרשתות המזון, במרבית החנויות, או שהיו חסרות עובדות שנשארו בבית, או עובדים שנשארו עם הילדים, או פשוט החליטו לקחת אחריות על החנות או על העובדים שלהם ופשוט לא פתחו. היום כבר היו הרבה יותר חנויות פתוחות, ואני חושב שבסופו של דבר גם מתחילים להתרגל לאיזשהו סוג של שגרה, מה גם שמדי פעם יש הפסקות בין מתח למתח. ויש קונים, אנשים במקנות? היה מאוד בולט שעד השעה 11:30 שהיו אזעקות בבאר שבע, מגרשי החנה דווקא די היו מלאים, אנשים היו בספציפית שם זה רמי לוי שמושך קהל, ואנשים עשו קניות הביתה. ב-11:30 הייתה אזעקה, וכשיצאו מהממדים ניגשו לאוטו ונסעו חזרה לביתם. זה אומר, בכלל, מה ההרגשה שלכם מבחינת הירידות בפדיון בימים האלה? הירידה היא, אפשר להגדיר אותה כירידה, זה צניחה חופשית. יש חנויות שלא מכרו בכלל, יש חנויות, סיפר לי... אתה אבל בעלים של הקניון, מה אכפת לך? אנחנו חברת הניהול, אנחנו מייצגים את הבעלים, וזה אכפת לנו כי עסקים צריכים להרוויח כסף, אחרת בסופו של דבר הם נשברים. אתה תלך לקראתם בדמי הסחירות או בניהול? אני מניח שאנחנו, לפחות בפרויקטים שאנחנו מעורבים, אנחנו נפעל מול היזמים, מול הבעלים, ושיתנו הנחות מסוימות. אנחנו לא רוצים להפיל עסקים. סיפר לי בית הקפה במול 7, שהפדיון שלו אתמול היה 800 שקל, הוא אומר, אני פותח רק בגלל ציונות. ישבנו שם שעתיים, ובשעתיים האלו מלבדנו היו עוד 5-6 אנשים. כואב הלב, אבל צריך להמשיך לחיות, צריך לגרום לעסקים האלו לעבור את המשבר הזה. אני מניח שזה יסתיים, וכשזה יסתיים צריך לתת להם את הבוסט, כדי שהם יוכלו לשמור על העסק שלהם ולא לפשוט את הרגל. אתה יכול שנייה לחדד מה הבעיה בקמעונאות להבדיל ממפעלים תעשייתיים? קודם כל, יש הרבה מאוד עסקים קמעונאים שסחורה שלא נמכרת הולכת לפח. אז גם בבתי קפה שהזמינו ירקות לסלט של היום, ומחר כבר הירקות האלו לא טובים, מאפים וכו'. כנ"ל גם ברשתות סופרמרקטים, רשתות המזון. חלק מהסחורה שלא נמכרת היום הולכת לפח. ישנה בעיה מאוד גדולה שריטל קמעונאות מבוססת הרבה מאוד על נשים, הרבה מאוד מוכרות. והן לא יכולות להגיע לעבודה, הן מעדיפות אפילו לאבד את מקום העבודה שלהן, אבל לא להשאיר בבית 3 ילדים, 4 ילדים בבאר שבע ולבוא לעבודה. והן מעדיפות להסתכן. ולכן באופן טבעי, בריטל, אם אין לך עובדים, לפעמים אתה נאלץ לסגור את החלוק. אתה מניח אגב שעובדים יפוטרו בגלל שהם לא הגיעו לעבודה? הן לוקחות את הסיכון, אני מניח שזה לא יגיע למקום הזה, אבל הסיכון קיים. מה עם סוגיית הפיצוי? כי יש עכשיו התארגנות של כמה רשתות גדולות לתבוע מהממשלה לפצות. מה ההבדל בין הפיצוי שניתן ברשתות לפיצוי שניתן למפעלים תעשייתיים? או לחנויות. אני חושב שחנויות זה נקודה יותר כואבת. כי הרשתות התארגנו ויש יכולת להתארגן, גם יש להם יכולת לספוג. גם אם המפסד הוא במיליונים, עדיין רשתות שיש להם 200 חנויות בארץ, ואם 10 חנויות לא עבדו 20 חנויות, הם יכולים לספוג את זה בתוך ההליך הכולל של החברה. דרך כלל זה גם חברות שמרוויחות, אז חלק ממילא על חשבון המדינה, ישלמו פחות מס השנה. אבל ישנם הרבה מאוד, מה שנקרא בשפה המקצועית, מאמזן פאפס, חנויות של בעלים פרטיים, שזה העסק היחידי שלהם. הם לא מכרו היום, אין כסף לאכול מחר. והרשתות, החנויות האלו, זה לפעמים רשת של 2, 3, 5 חנויות באזור הדרום, והרשתות האלו זה יכול להביא אותם לקריסה, עוד כמה ימים כאלו. אתה יכול להגיד לנו מסביבים קודמים, מה היה שיעור הקריסות? היו סגירות של חנויות לאחר מכן. אני מוכרח להגיד שהמדינה לא הולכת לקראת העסקים האלו. אין פטור מארנונה, לדוגמה, בימי משבר כאלו. ארנונה לשטח מסחרי זה גם כן 30-40 שקל בערים מסוימות, למטר לחודש.
זאת אומרת שאם חנות היא 100 מטר וצריך לשלם עוד 3,000 שקל ארנונה לאותו חודש, גם את זה לא מוכל, גם על זה לא מוכלים להם. וגם אם אנחנו כחברות הניהול או כיזמים ניתן איזה שהם הנחות בשכר דירה, עדיין יש פה מקום שגם המדינה צריכה להתערב, ולאו דווקא להרשות עוד גם לדיירים פרטיים או לחנויות קטנות, ששם גם אין להם את הכוח מאחורי לבוא ולטבוע ולהכין את כל הניירת וללכת ולהתמודד עם שמיים. הם צריכים, הרבה יותר קשה להם להשיג את הפיצוי. כלומר, מה אתה אומר, שתנו איזושהי הנחה גורפת לעסקים הדרום? לדוגמה, אפשר לבוא ולתת מס הכנסה מופחת, אפשר לבוא ולתת פטור מארנונה, אפשר לתת מענק שמבוסס על איזשהו חישוב של תשלומי המע"מ ששולמו בחודשים קודמים. לדחות את המע"מ בשבוע זה לא פיצוי, זה בסך הכל... טוב, המע"מ נדחה בכל מקרה, לא? לאפשר גבייה. המדינה סידרה לעצמה גבייה נוחה יותר של המע"מ. ביום חמישי לא היה מי שלא היו סניפי דואר פתוחים, אז ממילא אי אפשר היה לשלם. אבל לבוא ולדחות את זה עד יום חמישי הבא, זה ממש לעג לרש. המדינה צריכה לבוא ולתת פתרון לאותם עסקים, ובאירועים קודמים הגדירו קו שהוא היה קו מאוד מאוד קרוב, נדמה לי 7 קילומטר היה בעופרת יצוקה. בפועל יש לנו מרכז בגדרה, מרכז המושבה בגדרה, שעומד סגור חלקים שלו כבר מיום חמישי. מכון הכושר שם לדוגמה, אגב מונע ממנו לפתוח, בגלל נושא של ריכוז קהל. ועסק הזה, לא באים אנשים שבוע, הוא צריך לתת להם אחרי זה פיצוי של שבוע. והוא לא מקבל פיצוי כי הוא לא באותו קו שהגדירו בזמנו, ואני מניח שיגדירו קו כזה, שהוא קו של 7 קילומטר. גם בתל אביב יש עסקים שנפגעים, אנחנו מנהלים גם פרויקטים בתל אביב, וניתן היה לראות שבין הזקות יש פחות אנשים שבאים לקנות. בואו ננסה לסיים בזה משהו אופטימי, מניסיון העבר, עופרת יצוקה, מה קורה כשהתותחים נדמים? אני חושב שבראייה של כמה שנים אחורה, המשבר הכלכלי היה יותר קשה מאשר עופרת יצוקה. זאת אומרת, לקח כמה חודשים אחרי עופרת יצוקה, בסופו של דבר צריך את הלחם, צריך את החלב, וגם רוצים לפנק את עצמך עם בגד או עם סרט. אז כך שזה די מהר מתושט. זאת אומרת, יום אחרי הפסקת האש, כאילו לא היה, אבל אנחנו נחזור לאותו מצב כלכלי שאנחנו שוררים בו כבר די הרבה זמן. המספרים של 2012, מספרים של שוויון בהכנסות לעומת 2011 בראיית המקרו, לעומת גידול מאוד גדול בהוצאות, עלייה בשכר המינימום, עלייה במחירי החשמל של 39% בשנה האחרונה, הוצאות שמכבידות על כל אחד ואחד מהסוחרים, בעוד שהמחירות שלו לא עולות. בקיצור, לא הגעת לתשובה אופטימית. לא הצלחתי לחלץ אופטימיות, ניסיתי, הוא שכב היום יותר מדי פעמים באזעקות. טוב, בכל מקרה אנחנו מאוד מודות לך. תודה, עופר.